שלום, סיוון סניור, יועצת עסקית למטפלים ברפואה משלימה. שלום. אז סיוון, כמטפל ברפואה משלימה, נגיד שאני כזה, אילו דברים חשוב שאני אדע כשאני מגיע לשיחה עם לקוח פוטנציאלי? אוקיי, אז אחד הדברים הכי חשובים זה טון הדיבור שלנו. אנחנו צריכים להיות כמה שיותר ברורים, אבל הערך הרגשי או הערך הפנימי שאני רוצה שמישהו ישמע ממך בטלפון זה ביטחון עצמי. אז אנחנו מדברים על טלפון, בעצם על שיחת טלפון. אנחנו מדברים כרגע על טלפון, כן, שאז זו הדרך, שבדרך כלל זו הדרך, דרכה קובעים איתנו טיפול. לרוב, כן. לרוב זה לא לגמרי קורה בשנייה, כן. ברחוב. וגם כן. אם כן, אז לוקחים את הטלפון ומתקשרים, אנחנו כן. חייבים לעבור את המחסום הזה של איך אני נשמע, איך אני נשמעת מהצד. אז מה אני צריך לשדר בטון הדיבור שלי? ביטחון עצמי, הקשבה ופתיחות. אני לא יכולה להישמע כמו מישהו שכבר אמר את הדברים האלה אלפי פעמים. כן. כי אז אני אשמע קצת משועממת. כן. אז אני צריך להישמע מאוד, איך אני אגיד, ביטחון עצמי פלוס איזשהו וואו. כן. איזשהו אקשן, ריגוש, כן? חיות. אם אני עונה לטלפון, כן, חיות, אני בחיים, כן, חיות, יפה, נשתמש בזה. כן, יש איזה שהם, כן. אילו שהם דברים שצריך להיזהר מהם כשאנחנו בשיחה כזאת? כן, בשיחה, כן, אז זה באמת גם טלפון וגם במציאות. אחד המוקשים הגדולים, זה נשמע ככה, עידן, מה עוד אתה יודע לעשות? איזה עוד תחומים? איזה עוד סוגים של משהו? אני לא יודע, אני שומע, מבשל. מעניין מאוד. לא, זה בלבל אותי השאלה הזאת. אז איך מתמודדים עם שאלה כזאת? זהו, אז בדרך כלל המוקש הוא לא מה עוד אתה יודע לעשות בתחומים אחרים, אלא בדרך כלל המוקש זה מה עוד אתה יודע לעשות כשהם מתכוונים מבחינה מקצועית. כן. איזה עוד סוגי טיפולים אתה יכול לתת, אוקיי? ולמה זה מוקש? כי אנחנו כמטפלים חושבים שעכשיו מישהו מתעניין בנו. זה לא נכון. הוא רוצה להבין מה מכל מה שאני עושה יכול הכי להתאים לא ספציפית, והוא בסך הכל מחפש דרך לעשות small talk. אבל מכיוון שהוא לא יכול לשאול אותי על עצמי ודרך זה לברר, אז הוא שואל אותנו בעצם על המקצוע שלנו. כן. זה מובן או שצריך עוד טיפה לחרר? מה שאני לא מבין זה האם אמורים להיות לי עוד תחומי התמחות? אם אני רפואה משלימה, אני בתחום מסוים, נכון? אז כשהוא שואל אותי איזה עוד דברים אני עושה, זאת אומרת עוד תחומים ברפואה משלימה, או... זה הולך ככה, קודם כל כל מי שסיים 3-4 שנים, אפילו 2-3, למד במינימום לפחות 5 טכניקות, לפחות, אוקיי? אז בעצם כשאנחנו אומרים רפואה משלימה, זה באמת סופר רחב, כן. אבל זה ממש לא מעניין את מי שנמצא, כן. מולי. זה כמו הדיון הזה עם המלצר במסעדה, כן. אוקיי? שאתה יודע שאתה רוצה איזשהו מנה עיקרית, אבל אתה, בגלל שיש פה תפריט, אז זה קצת מבלבל אותך, ואתה מבקש איזשהו ייעוץ, כן. מהמלצר. אז אם הוא לא יכוון אותך, אתה מכיר את המלצרים האלה שאומרים לך שהצלעות כבש מעולה, אבל יש גם דג דניס טרי,
זהו, אני תמיד הייתי מלצר גרוע, אני לא יודע. אתה כבר מבולבל, וזה ייקח לך עוד כמה דקות, ורק בגלל שאתה מלצר. עידן, סליחה, אתה נעלם לי, אני לא שומע את הקול שלך. אני לא דיברתי עכשיו. אתה מרוסק לי, תדבר. תשמעי, טוב, אני עוצר את זה.